מה, זאת התוכנית? כן. מאיפה זה? האינטרנט, מאיזה אתר כזה של מהנדסים. ואתה סומך על זה? כן, אל תדאג. מפרקים את המיקרו? בשביל חלקים? מה הסוללה? של חשמל? יכול להעביר לי את החוט הצהוב? מה ההבדל בין הצהוב לכחול? שתוכל להבדיל? להבדיל בין מה למה? בין החוטים! אחי, זה פשוט... הפולס של פרנקנשטיין, מה נסגר עם זה? אתה בטוח שאתה בטוח לגבי זה? כן, מה זה של פרנקנשטיין? בניתי את זה לפי הוראות, כמו לגו. אם זה עובד, זה אומר שאנחנו מקום ראשון בעולם בלגו, כן? אתה מצפצף שזה מסיים לעבוד? בגלל המיקרו? תקרא למיקרו, שאלתי איזה מצפצף שאתם מצפים לעבוד. צריכים לשים קסדה שמפעילים את זה? שתוק כבר. בגלל הסוללה, לא פנה עם החשמלים. סוללה. מה? לא מבין, אני נולדתי בזמן אחר, בשביל לא להיות אחד מאלה שמטיילים 40 שנה. איך אני עוד פעם הולך בחולות כמו איזה יהודי? אפילו בשואה היה להם רכבת. איך לעקוד אותי? זה העניין. אתה מוכן? כן. חוון את זה למצלמה? חוון את זה עליי? מוכן? כן. אחת, שתיים, שלוש!